טוב, נצא לסיבוב. צריך להגיד, פורמלית אנחנו יוצאים עכשיו מאזור של הבית שלי ואנחנו ב-15 שניות התראה. אם באמצע הנסיעה יש אזעקה, אז אנחנו עוצרים ויורדים לקרקע, בסדר? פה פעם היה הגבול עם סוריה, פה ממש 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 מעבר לעצים האלה. את רואה את הפילבוקס הזה? עמדת שמירה, שנים זה היה המחבואים של הילדים, מקום שהיום הם מחששים בו וזה, ועכשיו בנו שם עמדת שמירה אמיתית. זה הזיה, הזיה, הקיבוץ הולך אחורה במקום קדימה, זה פשוט... פה אנחנו במה שנקרא המרפסת של קיבוץ שמיר. אנחנו פה במרגלות הגולן, צופים עליהם מכחולה. מטלטלים את הכתבמים, הם יכולים לראות גם לעמק, אבל הם יכולים לראות גם מאחורינו, לרמת הגולן. ואז אם הם יורים לבסיסים ברמת הגולן, זה גם, זה עובר פה, זה יכול ליפול פה, יכול ליפול מעלינו. כן, מציאות לא שפויה. יוצאת איתה לטיול פשוט בעגלה, ואז מתחילה האזעקה ואין איזשהו מרחב מוגן. שלפתי מהעגלה והסתתרתי מאחורי איזשהו מבנה שהרגיש לי שנכון להסתתר מתחתיו. כשלקחתי אותה איתי, דמיינתי כאילו איזו מציאות אחרת שאתה רואה באיזה סרט שאת חוטף את התינוק מהעגלה ומסתתר מאחורי השיח. מתחבות מתחת לסלעים. הגיוני סך הכל. אני בונה עכשיו בית, והמתקין של הדלתות מעמד לא מוכן לבוא יותר מראש פינה. כן, כי זה מסוכן פה. היה פה סיור לפני כמה שבועות של פיקוד העורף. יש יישובים באזור שאנשים מפיקוד העורף לא רצו ללכת ולבדוק איפה כדאי לשים שם הממדים, כי זה מסוכן. המסדרון בטון הזה זה חדש. המקלטים פה משנות אנו באנו, כאילו. גם אבא שלי ואחים שלו גדלו בזמן מלחמת לבנון הראשונה, וחיו בדור מקלטים, עכשיו אנחנו בבקשה. אני זוכר את המקלט הזה במלחמת לבנון, הראשונה, שהייתי בן 3. פה זה הבית ספר, ממש ליד החדר אוכל. בימים רגילים זה המועדון לחבר. היום כיתות ג' ד' הן לומדות פה, אהלן. פה בדרך כלל ב-12:30 בצהריים הכל מלא, כולם יושבים, אוכלים. אסור לשבת פה עכשיו. מעל 15 איש, זה התקהלות לא מותרת. מאוד מאוד קשה להחזיק תקופה כל כך ארוכה שאין לה סוף, אין לה קצה. זה שחיקה, זה חנק. מה זה? זה כמו שנקרא גלגל המזל. וככה, נגיד יוצא 15 ואני 15, אז אני מפנה את כולם. ככה זה. ההבנה שלנו אחרי 8 חודשים, שאנחנו לא קיימים. המרכזי למידה שקמו פה בתוך הקיבוץ הם מרכזי למידה שהם כאילו בתוך כדי אילוץ. הם לומדים בבית ספר שחצי מהתלמידים בו מפונים, רוב המורים מפונים. סניר ודן מפונים. כל האחרים לא הסכימו לשלוח את הילדים לבית ספר בגלל האוטובוסים הצהובים. שזה בעצם מטרת צהובה ניידת בתוך העמק. הקיבוצים פה בעצם, מי שיכל, הקים באמצעות הבית ספר איזושהי מסגרת פנימית פה בתוך הקיבוץ. עכשיו, המסגרות הן חלקיות. הם לומדים 3 שעות ביום במקום יום לימודים מלא. בעצם אין להם לימודי ליבה, הם לא לומדים אנגלית, הם לא לומדים חשבון. תקופת הברכה בדרך כלל בתקופה הזאת של השנה היא מלאה ושוקקת, מלא ילדים, מלא זה, כרגע... היא ריקה אפילו, לא? היא ריקה כי אין... אסור לעשות התקהלות של יותר מ-30 אנשים. אין דרך כרגע לפתוח אותה כמו שצריך ולעמוד בהוראות של פיקוד העורף. יש פה אנשים קצת תקשרים, הם רוצים שהבריכה תיפתח בכל מצב, ומבחינתם גם אם יעופו פה לא יודע מה... בדיוק, גם אם יהיה פה טיל פה, אם זה לא מגיע למסלול הזה, הם ימשיכו לשחות. זה בעצם האטרקציה המרכזית של הקיץ אצלנו, וכאילו בוא נגיד היא משקפת יפה את המצב של האזור, את איפה שאנחנו נמצאים. תסתובב פה עכשיו וראית הרבה דברים, יודעת, מה שחסר פה בגדול זה מדינה. אין לנו פה מדינה. אני שם בצד את העניין הביטחוני, ברמת המים בברז. אוקיי, אז עכשיו זורמים מים בברז, אבל יש תקלה. אני בטוח שחברת מקורות תבוא לפה לתקן את התקלה. פה, בפריפריה, בקו העימות באזור המלחמה, מדינה זה אומר חשמל שמתחובר לקיר, זה אומר המורה שמגיע ללמד את הילד, זה אומר הרופא שמגיע לתת לך את העזרה הראשונה. והמדינה לא קיימת.
באיזשהו שלב אתה אומר כאילו, רגע, אם הוט לא מגיעים לפה, לא שולחים לפה מורים ואין רופאים שמגיעים לפה וחברות שליחויות לבאות לפה ואתה לא ממוגן פה כמו שצריך, אולי אני מטומטם?